זה אלוקים. זה לא איזשהו נס שקורה לרגע וקרה הנס ואתה לא תופס אותו. אתה מתפעל ומתרשם מהנס אבל אתה לא מצליח לחוש אותו בצורה מתמשכת ותמידית. פה יש לך מעשה אלוקים ממש תחת היד. מה שונה מהעולם? כי העולם אמרנו נברא באופן של העלם, שהקדוש ברוך הוא בורא אותו באופן שהוא מסתיר את קדושתו ואת מעלתו מהעולם. לעומת זאת הלוחות הן ניתנות בגילוי מאת השם. השם שולח לך מתנה, בגלוי, מעשה אלוקים. ממתי אפשר לרדת מהשמיים עם אבנים? אין דבר כזה. זה מעשה אלוקים חיים. שזה בגלוי. כי זה בגלוי. כתוב גם בתניא, הוא מסביר שהלוחות, שאם נשים לב, המעלה הזו של הלוחות, הפרט הזה שעכשיו אנחנו אומרים, נמשך להיות קיים גם אחרי שנשברו הלוחות. כי גם השברים הם שברים של לוחות מעשה אלוקים. זה עדיין לא משהו גשמי. זה עדיין משהו שבא מהשמיים. הדבר היחידי שקיים? זה הדבר היחידי. אין עוד דבר אחד בעולם שאנחנו יכולים להצביע עליו ולומר, הנה דבר מהקדוש ברוך הוא. בלי צמצומים, בלי הסתר. איך? המן שירד מהשמיים, הוא ירד בצורה של, אמנם הוא בא מן השמיים, שזה פלא, כי אנחנו לא רגילים לקבל לחם מן השמיים, אבל הוא ירד בצורה של טבע, כמו טל. הוא היה מוקף בטל, מתחתיו, מעליו, והתלבש בתוך הטבע. זה לא משהו שאתה ראית את השם נותן לך, או שבא משה רבינו ואומר, הנה הלוחות שהשם נתן לי. זה לא מעשה אלוקים חיים. מעשה אלוקים חיים. השברים עצמם. המציאות שלהם. כן, אבל אמרנו את כל העולם השם בורא בדרך של הסתר, של צמצום. ואת השברים השם, זה שברים של הלוחות שהשם נתן בגילוי, לא בהסתר. לכן מוסבר בתניא שבמובן הזה של הלוחות שהיו בארון, כיוון שמעשה אלוקים חיים, לכן דרגת הקדושה ששרתה בבית המקדש הראשון שבו היו הלוחות בקודש הקודשים, אז זה משהו שהוא לא קשור לסדר ההשתלשלות, הוא עוקף את סדר ההשתלשלות. כי זה ממש גילוי ישיר של הקדוש ברוך הוא. פה למטה, במציאות הגשמית. את השברים שם. בוודאי. עכשיו, זה מעלה אחת. עכשיו המכתב מכתב אלוקים הוא. וכחלק מהפלא האלוקי שהיה במכתב של הלוחות הראשונים, זה שמשני עבריהם הם היו כתובים. מזה ומזה הם כתובים, ככה מסופר בפרשה. זאת אומרת, אתה רואה כתב חלול, שכאשר הכתב הוא חלול, כל אחד מבין שאם אתה מביט בצד השני אתה רואה כתב מראה, אתה רואה כתב הפוך. ופה אתה מביט בצד השני ואתה שוב רואה כתב חלול, מעבר לעבר, אבל שאתה קורא אותו בצורה רגילה. שזה פלא בלתי נתפס. כל 10 הדיברות, כן. כל הנוסח כמובן. 620 אותיות, כנגד 620 מצוות. לא כל כך ענק, זה היה בגודל של 6 טפחים על 6 טפחים כל אחד מהלוחות, ממש בגודל של הלוחות שנמצאות כאן. אבל היה להם עובי באותו גודל, כן? זה היה קובייה שהיא סימטרית. מה ראית דרכם? 2 קוביות כאלו. מה ראית? ראית את העולם דרך ה... כן, נעביר חלול, כמובן. אגב, יש 620 אותיות שם? כן, בדיוק. אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי וכן הלאה, כן. בדיוק 620 אותיות כנגד 620 המצוות. וכל זה היה חרוט על הלוחות מעבר לעבר. אז אם כן, כשאנחנו קוראים את התיאור הזה של הלוחות בפרשה שלנו זה... היו גמל הנוספים. איך? תרי"ג. תרי"ג. מה זה 7 הנוספים אתה שואל? 7 מצוות מדרבנן. חנוכה, פורים, נטילת ידיים, נר שבת קודש. אז אם כן, זה בדיוק 620 מצוות, ש620 זה האותיות כתר. שלכן אנחנו שמים כתר תורה, תורה שמים כתר. זה רומז גם ל620 המצוות. עכשיו, אם כן, התיאור הזה כמובן הוא תיאור שרק אנחנו עכשיו מתחילים לדבר עליו טיפה, עוד לא עיינו במפרשים ובכל העריכות, כבר בוודאי כל אחד מרגיש התרוממות הנפש רק מלדבר על הלוחות. כמה זה דבר מרומם ונפלא ונעלה ונשגב. מה הסיפור הבא בפרשה? חטא העגל ושבירת הלוחות. שזה בעצם מין התרסקות מוחלטת של כל מה שרק אפשר לחשוב, של כל הערכים. מה אפשר לחשוב על עם ישראל כולו?
לא נגיד שזה היו מה שנקרא השוליים של עם ישראל, שאף אחד לא... זה התעורר מהם, אבל כל עם ישראל שיתף פעולה. עד כדי כך שאפילו אהרון הכהן, שהוא צדיק יסוד עולם, גם נאלץ לשתף פעולה כדי להציל אמנם את עם ישראל. אבל גם הוא הפך להיות חלק מהסיפור. היחיד שבעצם לא שיתף פעולה, היו שניים שלא שיתפו פעולה. מי הם? איך? חור ויהושע. חור שלא שיתף פעולה ומחה נהרג במקום, הרגו אותו האחיין של משה רבינו, של אהרון הכהן. ואותו חור שכמה שבועות לפני כן, כשמשה רבינו היה צריך להילחם בעמלק, הוא זה שעומד לצידו של יהושע ועוזר למשה להרים, בזכותו עם ישראל ניצלו מעמלק. וככה בלי חשבון הרגו אותו, רצחו אותו בדם קר. למה? שלא שיתף פעולה? כי הוא מחה בהם על חטא העגל כמובן. ושבט לוי לא השתתף בחטא, אבל הוא לא מחה. הוא לא עמד נגד, הוא פשוט לא השתתף, הוא נמנע. ויהושע השני שלא היה שם, הוא פשוט היה בשטח, הוא לא ידע בכלל מחטא העגל. הוא הרי מהרגע שמשה רבינו עלה להר סיני לפני 40 יום, יהושע צמוד למשה רבינו, מלווה את משה עד איפה שהוא יכול, ברגע שמשה עולה הוא לא זז, הוא מחכה לו. זאת אומרת, הוא מחכה בכל רגע להתגלות של משה רבינו, הוא לא עושה חשבונות של ימים, כמה לילות עברו, הוא שם מחכה להתגלות. איך? חור מחה ונהרג, ויהושע לא היה באזור. אבל אהרון שהיה שם, והוא ראה מה קרה לחור, והוא ידע שאם חלילה גם הוא יעשה מה שעשה חור, אז אוי ובוי מה יהיה עם עם ישראל. אז הוא גלגל את החטא למחרת, עיכב אותם כאילו שבתוך שיתוף פעולה, כדי שבינתיים משה יבוא. ולכן בסופו של דבר הפשלה הייתה על שעות, כי הם יערו השכם בבוקר לעשות את החטא, ומשה רבינו ירד בצהריים. כן, הבדל של 6 שעות. איך הוא קרוב משפחה של משה? הוא הבן של מרים. הוא הבן של מרים. כן. הם זה בעצם אנחנו. איך? הם זה אנחנו כמובן. לא נאשים אותם. כן. מי זה הבעל של מרים? ודאי, כלב ונפונה. כלב הוא הבעל של כלב ונפונה. אתה מסביר שהם ראו את כל הניסים, את מתן תורה, ויום אחרי זה... הנה, אנחנו על זה מדברים היום. הרב, יש הסבר לוגי שאתה... איך? אם נלמד את מה שהרבי מסביר, נוכל להבין את הדברים. יהושע 40 יום האחד. איך? יהושע 40 יום האחד ושתה שהוא דבר ראשון, שאומרים שלא אכל 40. נכון, דבר ראשון יכול להיות שנעשה לו נס כמו שנעשה לרבי שמעון בר יוחאי. כן? ויכול להיות גם שהוא היה מה שנקרא מחושב ולקח צידנית וממיה. יש מדרש? אני לא מכיר, אבל יכול להיות. עכשיו, על כל פנים לענייננו, המציאות הזו של חטא העגל, אחרי שעם ישראל רק 40 יום לפני כן שמעו, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, מפי השם שמעו את זה. אפילו לא באמצעות משה, שאר הדיברות שמעו אותם על ידי משה. אמנם שכינה מדברת מתוך גרונו של משה. אבל כאן זה מפי השם ממש, איך יעלה על הדעת שהם חוטאים בחטא העגל. אז זה כמובן ירידה שאין כדוגמתה. עד כדי כך שאי אפשר לתאר שום ירידה בעולם יותר נוראית וקשה מהירידה הזו של חטא העגל. ולהמחיש עד כמה הירידה הזו היא כל כך דרסטית, אז כתוב שכאשר השם ברא את העולם ושם את אדם הראשון בגן עדן, אז כל העולם כולו היה גן עדן. איפה היה מציאות הרע? כל מציאות הרע הייתה מרוכזת בתמציתיות בנחש, שהוא היה מקור הרע, אבל זה היה אך ורק בנחש. וכל המציאות מחוץ לנחש הייתה אלוקות. איך? עץ הדעת, הטוב והרע שהיה בעץ הדעת, זה היה טוב ורע זמנים, זה לא היה מהות הרע, כי אם אדם הראשון היה מחכה עוד כמה שעות, שוב פעם 6 שעות, כמו שעם ישראל 6 שעות לא התאפקו. אם אדם הראשון היה מחכה 6 שעות, אז הייתה נכנסת השבת הראשונה של הבריאה, ואז היה מותר לו לאכול מעץ הדעת, כי אז הדעת הייתה מתבררת ועולה לקודש. מה? ואז בעקבות זה הנחש גם היה מתברר. אבל העץ הדעת במהות שלו הוא לא היה רע. עכשיו, ברגע שהאדם הראשון חטא, ובעקבות הנחש אכל מעץ הדעת נגד הציווי של השם, אז כתוב שנכנסה בו הזוהמה. הזוהמה של הרע נכנסה באדם הראשון, וכיוון שהוא אבא של כולנו,
אז הזוהמה שלו פשטה בכל המציאות. ממילא נקנסה עליו מיתה. אדם הראשון נולד לא בשביל למות, בשביל לחיות לעד. השם רק הזהיר אותו, שלא תאכל מעץ הדת, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אבל אם לא תאכל, לא תמות. השם לא ברא את אדם הראשון בשביל שימות. עכשיו, ברגע שנכנסה בו הזוהמה, אז השם העניש אותו במוות. למה? לא רק להתנקם בו כעונש, זה לא שייך. בגלל שהשם לא רוצה להנציח את הרע. אם חלילה הוא יחיה לעד, אז הרע יחיה לעד. ובזה שהשם העניש אותו במוות, אז מיתתו כפרתו, וככה לאט לאט מתקנים את הזוהמה הזו. לא עד היום. לא. עד מתן תורה. הגיע מתן תורה, פסקה זו המתן של עם ישראל. אחרי כל הזיכוך שהם עברו במצרים, וימררו את חייהם בעבודה קשה, והם יוצאים ממצרים וסופרים את ספירת העומר, אז הגיעו למתן תורה בצורה כזו שפסקה זו המתן. תתארו לעצמכם פרויקט של 2448 שנים, שמגיע לסיומו. וזה לא פרויקט, זה מציאות המוות של העולם, הזוהמה של העולם, שסוף סוף מצליחים לתקן אותה. לא, המיתה כן פסקה, במתן תורה, ודאי. בוודאי. עכשיו, פסקה זו המתן. משה רבינו עולה להר סיני, לקבל את הלוחות, ללמוד את התורה מהשם וללמד אותה לעם ישראל, וכשהוא יורד מהר סיני ורואה את חטא העגל, מה קרה בחטא העגל? חזרה זו המתן. והפעם היא חזרה לא בקטע כמו אדם ראשון שתגיד שהוא נכשל בחטא אבל הוא לא ידע על מה מדובר בכלל. הוא לא ידע מה זה טוב ומה זה רע, הוא רק הוזהר, הוא היה בגן עדן. זה כמו ילד טוב ירושלים שאתה נותן לו ניסיון שהוא לא מבין בכלל מה זה הניסיון, והוא נופל מחוסר אחריות, אבל לא בגלל שהוא פושע, הוא לא מבין באמת את חומרת הרע. זה לא בדיוק בשגגה, זה בזדון, אבל זה עדיין זה סוג של אי ידיעה. לעומת זאת כאן הם יודעים על מה מדובר, הם חוו את זה על בשרם, הם סבלו את האיסורים במצרים. וסוף סוף פסקה זו המתן, והשם נגלה להם בכבודו, עוד יותר לאדם הראשון. ואחרי כל זה, מה שנקרא, במזיד להביא עליהם חזרה את הזוהמה הזו, ואי אפשר לתאר ירידה כזו גדולה, ולכן כתוב שזה שורש כל החטאים. כל החטאים שיש מאז ועד היום, זה הכל השורש של חטא העגל. עוד יותר, מה השם רצה לעשות? בוא נחשוב רגע, הרי מדובר אחרי חודשיים שהשם מוציא את עם ישראל ממצרים באותות ובמופתים, השם אומר למשה רבינו בתורה, בפרשה שלנו, ערף ממני ואשמידם. לחשוב על זה, זה מזעזע, השם מכריז בתורה, וזה עד היום כתוב, השם לא מחק את זה אחר כך מהתורה. מה? כן, ערף ממני, כן. זה מה שהוא אומר, נכון? גם ערף ממני, זאת אומרת, תרפה ממני ותן לי להשמיד אותם. ברור, נכון, זה נקודה. אבל אם זה מגיע למצב כזה שהשם רוצה להשמיד את עם ישראל, אמנם בעקבות משה רבינו השם סולח לעם ישראל, אבל מה משמעות הסליחה? שהשם לא ישמיד אותם בבת אחת. אבל מאז והיה ביום פוקדי ופקדתי עליהם את חטאתם, השם מבטיח וכך הוא גם עושה, בעזרת השם זה כבר יהיה מאחורינו, שבכל הדורות כולם, כשהשם פוקד את עם ישראל על חטאיהם, מביא פורענות לעולם, רחמנא ליצלן, יש בזה קצת מפירעון העגל. זאת אומרת, במילים בעברית פשוטה מדוברת, הקדוש ברוך הוא ממשיך להתחשבן איתנו על חטא העגל כל הדורות. בכל הזדמנות. מה? שזה משהו מבהיל. לא, זה לא, בעזרת השם אנחנו מגיעים לגאולה כבר תקף מיד. מה? אין שום דבר בתורה שסותר לחסידות. זה רק דורש לימוד. יש יגעת ומצאת תאמין. בוא נראה לאט לאט. דבר ראשון זה רחמנות עצומה, שבמקום להשמיד את עם ישראל בבת אחת, ואפשר לחשוב על מה מדובר, אז הקדוש ברוך הוא עושה את זה במנות קטנות לאורך כל הדורות. ואז הוא בעצם מאפשר לנו לשרוד ולהתקיים. זה עצמו רחמנות שאין כדוגמתה. כן? כן, נכון. אבל עדיין זה באמת מראה כמה המציאות הזו קשה, שאי אפשר לדלג על זה, אי אפשר למחוק את זה. הכל בגלל שאדם וחווה לו את החוש של... לא, כי זה תוקן כבר במתן תורה. הכל בגלל חטא העגל, שזה הפרשה שלנו, סיפור הפרשה.
עכשיו, כשאנחנו שומעים כזה סיפור, שהוא שורש כל החטאים ושורש כל הפורענויות, איך אפשר לשייך את הסיפור הזה לסיפור הקודם של הלוחות הראשונות הנפלאות והנעלות, ועל אחת כמה וכמה איך אפשר לשייך את זה לשם של הפרשה, כי תישא את ראש בני ישראל, שזה ממש הקוטביות הכי מנוגדת למה שסופר קודם. עכשיו, מה קורה בהמשך? משה רבינו יורד ורואה את הסיפור של חטא העגל, הוא מחליט על דעת עצמו, השם לא אמר לו, הוא מחליט לשבור את הלוחות. תחשבו על משה רבינו, מקבל מתנה מהקדוש ברוך הוא, האדם היחיד מאז ומעולם, מאז בריאת העולם, שמקבל מתנה אישית מהקדוש ברוך הוא לידיים, ויש לו אומץ לשבור אותה. עכשיו, משה רבינו אחרי שהוא שבר אותה, הוא מצטער על זה, אבל הוא לא מתחרט. כתוב שמשה היה בצער גדול על שבירת הלוחות, אבל הוא לא התחרט. עכשיו, אחרי הסיפור הזה, מציל את העם בעצם, לא? בוודאי, זה יסוד להצלת העם, כן? מנער אותם. עכשיו, אחרי זה, הפרשה ממשיכה לספר שוב פעם על דברים הכי נפלאים, על זה שמשה מבקש מהשם, אני רוצה לראות אותך. והשם אומר לו, אמנם פניי לא יראו, אבל ראית את אחוריי. אחר כך השם מגלה למשה רבינו, הוא אומר לו, אתה קודם, שעם ישראל חטאו לא ידעת איך לבקש ממני מחילה, בוא אני אלמד אותך סדר בקשת רחמים, בוא אני אגלה לך את הסוד, מה שנקרא, את הקלף המנצח, שזה י"ג למידות הרחמים, השם כרחום וחנון, שכשאומרים את זה, אז מעוררים את 13 מידות הרחמים, שהם למעלה מהשתלשלות, ששם אין חשבונות. בפרשה, אחרי חטא העגל. לפני שהוא עולה או שהוא... לא, בהר, כשהוא בהר, השנייה, לא הראשונה. בעלייה השנייה. כן? משה הוא יזדקן, הוא הרי לא חטא בחטא. נכון. למה הוא לא נשאר בחיים? משה רבינו? ודאי שהוא נשאר בחיים. מתי? הוא לא מת. משה רבינו, דבר שאנחנו מדברים כרגע בזמן חטא העגל, השם רצה להשמיד את עם ישראל ולהשאיר את משה וממנו לעשות עם חדש. בפסקה זו מתן, שמשה לא פסקה זו. אתה מדבר על הזוהמה, אז זה באמת כתוב, שמשה רבינו הסיבה היחידה שהוא נשאר במדבר ומת במדבר, זה בגלל שהוא רצה להישאר עם הדור שלו. הוא רבי לא מוותר על החסידים שלו. הוא לא ישאיר אותם במדבר והוא ייכנס לארץ ישראל. אבל הוא נשאר שם בשביל להכניס אותם לארץ ישראל, וזה מה שיקרה בגאולה. כן? עכשיו, לענייננו, אז זה דברים הכי נפלאים. איזה פרשה אנחנו זוכרים שדובר על כאלה דברים? שאדם זכה לראות את השם, שהקדוש ברוך הוא מגלה למישהו סדר י"ג מידות הרחמים, והשם מראה אותו את עצמו למשה רבינו עטוף בטלית וכולי, כמו שמתואר במדרשים. הכל בפרשה שלנו. י"ג מידות הרחמים, כן? איך? משה רבינו רואה את השם עטוף בטלית, ומלמד אותו את י"ג מידות הרחמים. אחר כך יש את הסיפור על הלוחות השניות. שהלוחות השניות הם שוב פעם דבר מופלא, אמנם זה לוחות שמשה פוסל אותם ומביא אותם מעצמו לשמיים, וזה הוא עשה בפעם השלישית שהוא עלה, כמו שהשם ציווה אותו, פסול לך 2 לוחות אבנים, אבל מי כותב עליהם את 10 הדיברות פעם נוספת? הקדוש ברוך הוא בעצמו? לא. פעם שנייה זה משה, זה השם יתברך. הפעם שנייה, אמנם אין בזה את כל הפלא של משני עבריהם וכל הגילוי שהיה בלוחות הראשונות, אבל עדיין זה השם כותב את 10 הדיברות. זה לא נקרא מעשה אלוקים, אבל זה מכתב אלוקים. כן? עכשיו, כן. כן. מה זו גילה לו? זה השם... כן, נכון. אז איפה הלוחות השניים, הרב? בארון העדות. יחד עם השברים? בוודאי. הם תופסים את מרכז הארון. הרי המבנה של הארון, אם תחשוב, הוא בדיוק בגודל של הלוחות. שנוספים 2 הלוחות, ואפשר להוסיף אליהם את שברי הלוחות. ובצד נמצא ספר התורה שכתב משה רבינו. אז אם כן, נחזור לענייננו, ששוב הסיפורים בהמשך הפרשה הם סיפורים הכי נפלאים. ואחר כך התורה מספרת שבעקבות הלוחות האחרונות דווקא קרן אור פני משה. שזה גם משהו פלאי שלא היה כמותו, שמשה רבינו פתאום עם ישראל מכירים אותו, הוא כבר בן 80, הוציא אותם ממצרים.
ואחרי כל הדברים הנפלאים שהוא קודם, מתן תורה ולוחות הראשונות וכל הדברים הללו, לא קרן אור פניו. אבל פתאום כשהוא נותן את הלוחות האחרונות, פתאום פניו קורנות אור כזה, שכשהוא היה מדבר אל עם ישראל ומלמד אותם תורה, עם ישראל היו מסוגלים להפנים ולהכיל את האור הזה. אבל ברגע שהיה מסיים ללמד אותם, אז מרוב עוצמה של אור, הם לא היו יכולים לפנות לענייני העולם, אלא אם כן משה רבנו שם מסכה. זה לא במקרה ששמים מסכות בפורים, כן? זה בסמיכות לנו פורים קטן השבוע. הראשון ששם על פניו מסכה זה משה רבנו בכבודו ובעצמו. וזה כדי להסתיר את האור הגדול הזה, שיוכלו, מה שנקרא, להתנהל בדרך הטבע, במציאות. אז זה שוב פעם גילוי עצום שמסופר בפרשה, ואם נשים לב, סגנון הסיפורים האלו של הפרשה שלנו, משהו מאוד מאוד לא שגרתי בתורה, זה דברים הכי נפלאים. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את כל הדברים האלה לחבילה אחת, לא מבינים איך פרשה אחת מסוגלת להכיל בתוכה כזו קוטביות, כזה ניגוד בין שיא השיאים של גובה האלוקי, שיא הנפילה והירידה, תכלית הירידה, ושוב פעם עליות כאלה גבוהות. מה זה התנודתיות הזו? עוד יותר, איך כל זה מתחבר לכי תישא את ראש בני ישראל? אני יכול להבין שהלוחות הראשונות זה לגמרי כי תישא, הלוחות האחרונות אותו דבר. אבל חטא העגל, שבירת הלוחות, זה כי תישא את ראש בני ישראל? זה ההפך הגמור לכאורה. כדי להבין את העניין הזה, אז רבי אומר, דבר ראשון, נניח את הנחת היסוד, מה שנקרא, נאמר את האקסיומה. אם כל הסיפורים הכל כך שונים הללו מופיעים בפרשה שלנו, והפרשה שלנו נקראת כי תישא, המסקנה המתבקשת והמוחלטת, שכל העניינים בפרשה זה עניין אחד. נכון? כשאנחנו מפרשים את זה בדרך הפשט, אנחנו רואים פה דברים מן הקצה לקצה. שיא העלייה ושיא הירידה ושוב פעם שיא העלייה. אבל באמת, כיוון שזה חלק מפרשה אחת, מדובר פה על המשך עניינים אחד, ועד לעניין אחד ממש. כל עלייה. והכל נקרא בשם כי תישא. הכל זה נשיאת ראש מוחלטת של עם ישראל. עכשיו, לומר את האקסיומה הזו זה כאילו לדפוק את הראש בקיר. זה כאילו לומר משהו שהוא. איך אתה יכול לקבל דברים כאלו? אבל זה כבר המסקנה המתבקשת, עכשיו צריך להבין. אבל זה העניין, ולכן זה לא מנגד את החסידות, אלא זה על פי החסידות. זאת אומרת, מה שהרבי מלמד אותנו, איך באמת אפשר לראות בירידה כל כך גדולה את שלמות העלייה. כי תישא את ראש. על מה מדובר? אז הרבי אומר שצריך לשים לב לכך שהקדוש ברוך הוא קבע שכל דבר בעולם מתחלק לשלוש. עכשיו, לפני שנתחיל את ההסבר, נאמר משהו, מה שנקרא בשולי הדברים, אבל הוא לא בשולי הדברים, הוא עניין מאוד עמוק ופנימי בכל הנושא הזה. השיחה הזו היא שיחה שהרבי אמר בשבת פרשת כי תישא, חי אדר ראשון. שנה מעוברת, כמו השנה. 10 ימים לאחר מכן, ביום כ"ז אדר ראשון, זה יום שבו הרבי נסע לציון של חמיב, כמו שהיה רגיל לעשות בלעיתים תכופות, להתפלל על כל הפתקים והבקשות ברכה שמבקשים ממנו וכולי, כל העניינים שהרבי עושה שם שאנחנו לא מבינים. ותוך כדי שהוא עומד שם שעות, אז הרבי קיבל סטרוק, ומאז לא זכינו לשמוע מהרבי התוועדות נוספת. היינו עם הרבי בכל מיני התוועדויות והזדמנויות שבהם ראינו את הרבי, והרבי עודד את השירה של החסידים, אז התחדש העניין שהחסידים שרו לרבי יחי אדוננו, זה לא ממש התחדש, זה כבר היה לפני, אבל אז זה התעצם. אבל לשמוע מהרבי שיחות ומאמרים כמו שעכשיו אנחנו מדברים, לא זכינו יותר לשמוע. עכשיו, מה שעכשיו אנחנו אומרים, השיחה הזו, היא שיחה שהרבי אומר אותה שבוע וחצי לפני כן, ומה שהיה הסדר, שאחרי שהרבי אומר את השיחה בשבת, אז במהלך השבוע שלאחר מכן הרבי מגיע את השיחה, זאת אומרת, מוציא אותה לאור בצורה רשמית, והוא עובר על כל דבר, מוסיף הערות, מתקן, ואז זה יוצא מה שנקרא עם החותמת של הרבי. זה לא רק שכתוב הדברים שנאמרו, זה גם שיחה מוגעת, שכל מילה ומילה שבה היא מה שנקרא עם מלוא הסמכות והדיוק. עכשיו, השיחה הזו לפי סדר הפרשיות,
היא בעצם הפרשה האחרונה שזכינו שהרבי יגיע את השיחה, כי הרבי אומנם מתוועד שבת נוספת, שזו שבת פרשת ויקל, אבל כיוון שביום שני שלאחר מכן הרבי קיבל את הסטרוק בכ"ז אדר, אז הרבי לא הספיק להגיע את השיחה. עכשיו, כל התיאור הזה הוא בעצם בא לומר לנו שכנראה בשיחה הזו יש איזשהו מסר שקשור עם המאורע הזה, כי אצל הרבי כל דבר לא בא בהפתעה, הוא לא רק שהוא מוכן לכך, הוא מכין אותנו לכך. עכשיו, אנחנו בעצם, בקשר שלנו עם הרבי, יש 3 שלבים. יש את השלב שזכינו לראות את הרבי ולשמוע ממנו את השיחות ואת המאמרים. אחר כך ישנו השלב שאנחנו עדיין נמצאים בו, שאנחנו לא זוכים לראות את הרבי, למרות שאנחנו עדיין יודעים שהוא איתנו, אבל אנחנו לא זוכים לראות אותו. ואנחנו מצפים ומחכים לשלב הבא, שבו נזכה לראות אותו בהתגלות, כמו שיהושע מחכה ליד ההר, מחכה שמשה רבינו ירד. עכשיו, פה בשיחה הזו עכשיו הרבי יסביר לנו, ששלושת השלבים האלו, הם 3 השלבים של הפרשה. הוא בעצם ילמד אותנו איך מתייחסים לשלב הבעייתי. מהו השלב הבעייתי? השלב האמצעי. השלב הראשון כל כך טוב שאתה אפילו לא חושב על בעיות. השלב האחרון כבר הכל הושלם ותוקן. אבל השלב האמצעי זה שלב שצריך לדעת איך לאכול אותו, איך להתייחס אליו. וזה בעצם כל המסר של הרבי כאן בשיחה, שזה פלא פלאים לראות איך שהרבי ממש מדריך ומכין אותנו איך לקבל את הדברים. ומה ההסתכלות הנכונה. עכשיו, אם כן, אנחנו מבינים שיש כאן איזשהו מסר מיוחד בפרשה, והרבי אומר שבהיבט הזה שעכשיו נדבר, זה קיים אך ורק בפרשה שלנו. נראה את כל 53 פרשיות התורה, יש גן פרשות בתורה. כל פרשה יש לה רעיון ייחודי שלא חוזר בשום פרשה אחרת, שזה מה שנקרא משהו מיוחד לפרשה הזו, שזה מקרין על כל השנה כולה, לכן כל פרשה קוראים פעם אחת בשנה. מה הרעיון המרכזי של הפרשה שלנו שהוא ייחודי רק לפרשת כי תישא? והרעיון הזה, שימו לב להגדרה, שהגדרה מדהימה, לא 13 מידות ולא לוחות ראשונות. הפרשה שלנו היא הפרשה היחידה בתורה שכוללת בתוכה את כל הסיפור. זה במילים שלי. איך במילים של הרבי? שהיא כוללת בתוכה את כל סדר ההשתלשלות מתחילתו ועד סופו. פרשה אחת ויחידה, פרשת כי תישא. כל המציאות, לא רק בית המקדש, כל מה שקורה מלפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם. כל הסיפור. איך? במילים שאמרתי, זו פרשה היחידה שמספרת את כל הסיפור מתחילתו ועד סופו. במילים של הרבי זה כל סדר ההשתלשלות, שזה סדר השתלשלות העולמות, ולפני מה שקדם לעולמות, ומה שיהיה לאחר מכן, הכל נמצא בפרשה. עכשיו, איפה רואים את זה בפרשה? אז רבי אומר ככה, שהקדוש ברוך הוא קבע שכל דבר ודבר מתחלק ל3. מה זה 3 החלקים הבסיסיים שבכל דבר? ראש, תוך וסוף. מה זאת אומרת ראש, תוך וסוף? כמו ראש, גוף ורגל, אבל מה זה בכל דבר ודבר? הוא אומר, הראש של כל דבר זה הכוונה והתכלית שלו. וזה צריך להבין שאין דבר בעולם שאין לו סיבה. אין תוצאה ללא סיבה. יש כאלה שחושבים שאנחנו חיים בג'ונגל, ודברים קוראים סתם כך. בגלל שהיה איזשהו מפץ גדול ואיזשהו שפריץ ואיזושהי תאונת עבודה. אבל אין דברים כאלה. אין דבר בעולם, אין פרט, אין תזוזה של עלה שאין לה סיבה. עכשיו, הסיבה היא בעצם הכוונה שקדמה לדבר. כי אם לא הייתה כוונה ורצון שיהיה כך וכך, לא יהיה כך וכך. של הבורא, של מי שעושה. זה עניין נוסף אם אנחנו יכולים לדעת או לא. אבל אנחנו בהחלט יכולים לדעת שבוודאי יש כוונה. זאת אומרת, הראש של כל דבר זה הסיבה שלו, הכוונה שלו, הרצון שלו. אחר כך הדבר השני זה הדבר בעצמו. ההתממשות של הדבר. מה זה השלב השלישי, החלק השלישי שבכל דבר? זה כאשר הדבר מגיע לסיומו עד לנקודה האחרונה שלו, מתגלית השלמות שלו,
שסוף מעשה במחשבה תחילה. אז בעצם משתקף את הכוונה במציאות. כמו שאמרת, עד שמגיעים לרגע האחרון, אז אומרים שלטיפש לא מראים חצי עבודה. זאת אומרת, כשאתה באמצע העבודה, אתה לא יכול לדעת מה הכוונה של מי שמתכנן את הדברים. אפילו חייל בקרב מסור, שמחרף את נפשו לנצח את המלחמה, ונמצא בעמדה שלו, אין לו מושג ואסור שיהיה לו מושג, מהי האסטרטגיה של הרמטכ"ל, ואיך הוא מתכנן את המלחמה ואת המערכות כרגע. כי אם הוא לרגע אחד יחשוב על האסטרטגיה הכללית, הוא באותו רגע מסיח את הדעת מהנקודה שהוא צריך לצלוף אליה, מה שנקרא, ולכוון. הוא אחראי כרגע על כדור אחד. זה האחריות שלו. יש ביטוי כזה שברובה לא נכנס יותר מכדור אחד כל פעם. זאת אומרת, כרגע אתה צריך רק את הכדור הזה, בדיוק במקום, לצלוף אותו עם כל הכוח, ואת החשבונות יעשה הרמטכ"ל למעלה. מתי אתה בעצמך תהיה שותף מחוויית הניצחון? בסוף. מגיעים בסוף לשלמות, אז כולם שותפים לחגיגה הגדולה של הניצחון. אבל זה מתגלה רק בסוף. אז זה בעצם שלושת החלקים. הראש זה הכוונה, התוך זה הדבר בעצמו, והסוף זה השלמות שמתגלית בסוף. רבי אומר שאם נרצה לתרגם את זה למושגים שקשורים לכללות כל המציאות, הרי אמרנו כל הסיפור נמצא פה בפרשה שלנו, כן? אז מה הם שלושת השלבים שמבטאים את כל הסיפור כולו? אז מה באמת היה לפני שנברא העולם? הקדוש ברוך הוא כמובן, אנחנו לא מדברים עליו, הוא בעצם הוא מספר את הסיפור, הוא מתכנן את הסיפור, אבל מה היה לפני שנברא העולם? חז"ל אומרים, היה דבר אחד לפני שנברא העולם. היה תורה. 2000 שנה קדמה תורה לעולם. התורה היא בעצם הכוונה של העולם. כל מה שהשם רוצה מהעולם וכל התוכנית של העולם, עד לפרטי פרטים, הכל נמצא בתורה. איך? תוהו ובוהו זה אחרי שנברא העולם. העולם נברא בצורה של תוהו ובוהו. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. אבל לפני שהוא ברא את הארץ לא היה תוהו ובוהו. כן, היה עולם התוהו בקבלה, אבל זה עניין אחר. עכשיו, לענייננו, אז לפני שנברא העולם, הייתה תורה. 2000 שנה קדמה תורה לעולם. אז התורה היא הראש של הכל. כל דבר אתה רוצה לדעת מאיפה הוא מתחיל, מה הסיבה שלו, הסיבה שלו בתורה. אחר כך, מה זה הדבר השני, השלב השני, התוך, זה הבריאה. נברא העולם בעקבות התורה, ככה חז"ל אומרים שאיך השם ברא את העולם, כמו שבנאי, איך הוא בונה את הבניין, הוא לוקח את תוכניות הבנייה, תרשימי הבנייה, מסתכל בהם, מדקדק בהם, ועל פי זה הוא בונה את הבית. כך הקדוש ברוך הוא לוקח את התורה שהיא נקראת דפתראות ופנקסאות, זה תרשימי בנייה אלוקיים, שהשם מסתכל בתורה ובורא את העולם. על פי התורה הוא בורא את העולם. לא, אבל זה שזה תוכנית שלו, אתה יכול להגיד, זה תוכנית שלו בראש. פה זה תוכנית שכביכול מפורטטת ומתוכננת, ישר כוח, רב חיים. בפרטי פרטים, והוא מסתכל בה ובורא את העולם. אז זה החלק השני, זה התוך. אחר כך, מה זה החלק השלישי? החלק השלישי, שזה הסוף, זה התכלית של העולם. בשביל מה נברא העולם? העולם נברא כדי שתתממש בו הכוונה הראשונה. מה הייתה הכוונה הראשונה? שיתגלה מציאות השם פה למטה בעולם, נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. הרי לפני שנברא העולם, מציאות השם הייתה המציאות הבלעדית. אבל השם חפץ שהמציאות הבלעדית והיחידה שלו תתבטא גם בעולם, מלשון העלם, גם במקום שהוא אנטיתזה לאחדות הפשוטה שלו, לגילוי המוחלט שלו. ולכן הוא בורא עולם כזה שמתנגד ומסתיר ולא מקבל וכל הזמן בהתכחשות לבורא, ותוך כדי ההתנהלות של העולם הזה על פי התורה, שעם ישראל לומדים את התורה ומקיימים את המצוות, הם מזכחים כביכול את העולם, מכשירים אותו למצב שהעולם יזמין את הקדוש ברוך הוא להתגלות פה במציאות. כמו שאנחנו מוחשים ממש בשנים האלו, השנים האחרונות, שהעולם מגיע לכזה ריק וכזה כאוס, שהוא פשוט רוצה כבר איזשהו כיוון אמיתי ופנימי
שתתגלה מלכות השם בעולם. היום לא יודעים אולי כולם לומר את זה במילים האלו, אבל כל העולם כבר שואף לזה בצורה ממש מוחשית. רוצים משהו אחר לגמרי, רוצים משהו אמיתי. אם כן, אלו בעצם שלושת השלבים, התורה, הבריאה והגאולה. אומר הרבי, בוא נשים לב לסימן נפלא שלא נשכח אותו לעולם, כי הוא כל כך פשוט ומדהים. אומר, שלושת השלבים האלו זה שלושת האותיות א', ב', ג'. איך? התורה, כל כולה של התורה כלולה בעשרת הדיברות. עשרת הדיברות כולם כלולים ומתחילים מהאות א'. אז התורה זה א', אנוכי השם אלוקיך. הבריאה, איך השם ברא את העולם? חכמים אומרים, השם ברא את העולם באות ב', כי ב' זה אותיות ברכה. אז השם ברא את העולם באות ב' של ברכה. וגם הבריאה מתחילה בב'. וגם התורה שמספרת על הבריאה מתחילה בב'. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, הבריאה היא הב'. וגאולה זה כמובן הג', כשמה כן היא. זאת אומרת, א', ב', ג' זה בדיוק שלושת השלבים של התורה, הבריאה והגאולה. וזה כל הסיפור. עכשיו, איפה כל הסיפור הזה נמצא בפרשה שלנו? בצורה מאוד, מאוד בולטת, מאוד ברורה. הדבר הראשון שמסופר בפרשה, בסדר הדברים שהזכרנו קודם, זה הלוחות. הלוחות הראשונות, שמעשה אלוקים, מכתב אלוקים. הלוחות הללו, זה אנוכי השם אלוקיך, זה התורה. אחר כך מסופר על החטא והשבירה. החטא והשבירה באחריות מי זה? על פניו זה באחריותנו, זה החטא שלנו, אנחנו סובלים, כן? אנחנו מתקנים אותו. אבל מסתבר שהחטא הזה הוא באחריות של הקדוש ברוך הוא. שורש כל החטאים. איך הוא באחריות של הקדוש ברוך הוא? כי החטא הזה הוא קשור עם בריאת העולם. בוא נחשוב, מה זה הבריאה של העולם? איך השם ברא את העולם? הרי לפני שהשם ברא את העולם, במצב הראשוני של האלף, מה היה? אור אין סוף, כך כתוב בקבלה. אור אין סוף ממלא את כל המציאות. עכשיו, כשהיה אור אין סוף ממלא את כל המציאות, זה שלמות האמת והטוב, באופן כזה שאין מקום לא לרע ולא לחטא ולא למוות, זה הדבר המוחלט. אבל במצב כזה אין מקום לברוא עולמות. אבל השם רצה לברוא את העולם, כי התורה הייתה קיימת שם. והתורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השם רוצה לברוא את העולם. מה הוא עושה בשביל לברוא את העולם? שימו לב, הוא עושה צמצום. הוא מסלק את האור הגדול לצדדים, כך כתוב בספרי הקבלה, ונוצר חלל ומקום פנוי לעמידת העולמות. ואז הוא ממשיך קו וחוט דק של אור אלוקי, ועל ידו נבראים העולמות. זאת אומרת, מה השם בעצמו עשה? הוא צמצם את האור. החשיך את האור הגדול. עכשיו רק רגע. כשהוא כבר מתחיל לברוא את העולמות, אז בשלב מסוים הוא בורא עולם עליון שנקרא עולם התוהו, ששם יש עוצמות אדירות של אור ומעט מאוד כלים להכיל את האור, ובעקבות זה נעשית שם שבירת הכלים. מה קורה בעקבות שבירת הכלים? נופלים, נעשית נפילה של ניצוצות של קדושה לעמקי הקליפות והטומאה. מה המטרה בבריאת עולם התוהו? איך? השבירה והנפילה. שתהיה נפילה של אור אלוקי למקום הטומאה. סתם ככה אי אפשר להפנות אור אלוקי למקום הטומאה, אבל כשנשברים הכלים אז זה נופל מלמעלה מעלה עד למטה מטה. אחר כך השם כבר בורא את העולם הגשמי והתחתון, שיש בו כבר הרבה ניצוצות מעורבבים מעולם התוהו שנפל ונשבר, ובעולם הזה הקדוש ברוך הוא עושה תחרות, לא מה שנקרא מציאות כזו לא פשוטה של שני המאורות הגדולים, השמש והירח, ואז הירח בא בטענה, אי אפשר לשני מלאכים שישמשו בכתר אחד, אז השם לוקח לה את האור, מעניש אותה. בגלל שהיא שאלה. כן? עכשיו, זה שהשם לוקח לה את האור, זה כמו חטא, השם מחסיר ממנה את האור. עכשיו, מתי אנחנו רואים את החטא הזה של חסרון האור של הלבנה בשיאו? בראש חודש. מה שמצווה אותנו אומר, כל ראש חודש תביאו קורבן כפרה, קורבן ראש חודש, בבית המקדש, וכשבית המקדש חרב כמו היום, תקראו בתורה את פרשת הקורבן ראש חודש. למי תקריבו את הקורבן הזה? אומר השם, תביאו עליי כפרה.
שמיעטתי את הירח. השם מבקש שנחפר, נביא קורבן כפרה עליו. עכשיו, מתי השם עשה את זה? זה כבר ביום הרביעי של הבריאה, עוד לפני חטא עץ הדעת. אחר כך, אדם הראשון השם שם אותו בגן עדן ומזהיר אותו לא לחטוא. אמנם השם מזהיר אותו לא לחטוא, אבל זה שאדם הראשון בסוף חוטא, זה לא בא על רקע נקי, על רקע חלק. זה בא אחרי שהיה צמצום, שהשם בעצמו עשה. זה אחרי שהיה שבירת הכלים שהקדוש ברוך הוא בעצמו עשה. זה אחרי שהשם בעצמו מייט את אור הירח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יצר כאן תשתית לחטא הזה. אז ממילא החטא הזה הוא במידה מסוימת קשור עם הקדוש ברוך הוא. יצאנו בזול, בקיצור. עוד יותר הרבי אומר. הרבי אומר שיש פסוק בספר תהילים שבו נאמר נורא עלילה על בני אדם. מה זה נורא עלילה על בני אדם? כתוב אדם ראשון לא היה ראוי לחטא הזה בכלל. לא היה שייך לחטוא. הוא אדם ראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. ולמרות זאת, איך הוא חטא? כי עלילה נתלה בו. בעברית בסלנג הנמוך זה נקרא סגרו עליו חוזה, כן? הקדוש ברוך הוא החליט שהוא יחטא, אז הוא סידר את העניינים שהוא יחטא. נכון, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יחטא בבחירתו החופשית. אז גם את זה הוא סידר. הוא סידר את זה שזה יהיה בצורה כזו שאדם, מה שנקרא, יתפתה על ידי החווה וחווה על ידי הנחש, ומה שנקרא גם האחריות תהיה עליו. לא רק שהוא יחטא, גם הוא יישא באחריות. אבל זה הכל נורא לי... נכון. כל החטאים שלה. נכון, וחטא העגל שזה שורש כל החטאים, אומרים חז"ל את אותו דבר, שלא היו ראויים ישראל לאותו מעשה. וזה באמת לא אפשרי לחשוב על זה. איך עם ישראל ששמעו אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, איך הם ראויים לכזה חטא ובצורה כל כך גורפת? עוד שנעמד חור ומטרה בהם לרצוח אותו בדם קר, זה משהו מזוויע שאי אפשר לעלות על הדעת. אז מסתבר שגם זה באותו קטע, שהקדוש ברוך הוא החליט שזה מה שיהיה. מה ההיגיון בדבר? אז כאן הרבי אומר שבאמת משה רבינו, אחרי שהוא שבר את הלוחות, כתוב שהוא יצטער. השם אומר לו, אל תצטער. למה? אילולי עם ישראל היו חוטאים בחטא העגל, לא היה פתחון פה לבעלי תשובה. ומסתבר שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים בו. זאת אומרת, כל הסיפור הזה של החטא ושבירת הלוחות, הוא כדי להרים אותנו למקום הרבה יותר גבוה מדרגת הצדיקים שלא חוטאים. מה פירוש לא בעלי תשובה? מה הרב מתכוון? שלא היה מקום לבעלי תשובה? אם אדם חוטא, אין לו סיכוי, זהו, הלך עליו. היום שאדם חוטא, הוא אומר, עם ישראל חטאו בחטא העגל ועשו תשובה, השם סלח להם, אז יש לי גם סיכוי. כן? נותן אפשרות לחזור בתשובה. ומסתבר שהחזרה בתשובה היא באין ארוך יותר גבוהה, לא רק שהיא יותר גבוהה מהצדיקים, צדיקים לא יכולים לעמוד שם, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד שם. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בחטא הזה, זה נראה לנו כירידה והתרסקות טוטלית, מכל הבחינות, רוחנית וגשמית. חזרה זו המתן, שוב פעם ימותו כולם וכולי, והשם מעניש אותנו לאורך כל הדורות ומתחשבן איתנו, אבל כל הסיפור הזה זה לרומם אותנו למקום שנעלה שלא בערך, למקום של תשובה. עוד יותר חז"ל אומרים במפורש, שאם היו ניתנים רק הלוחות הראשונות, אז היה לנו רק 10 הדיברות, או רק 5 חומשי תורה וספר יהושע. בזכות הלוחות האחרונות יש לנו הלכות, מדרשים, אגדות. כי כתוב בקהלת, כי ברוב חוכמה רוב כעס. מתוך הכעס יוצאת החוכמה. ככה כתוב, מה לא תמיד? שלמה המלך היה חכם ממני וממך, כך הוא אמר, אז ככה זה. זה לא משפט, זה פסוק. כי ברוב חוכמה רוב כעס. הכועס, כל מיני גיהנום שותים פה. נכון, זה כעס אחר, זה כעס שלא קשור לקדושה, כן? מה? זה הגיוני שכעס מוציא מבן אדם את האסנס שלו, את עצמו. עכשיו, ברגע שהוא כועס על הרע, הוא אומר, איך חטאתי? אז הוא מתרומם לכזה גובה שבשום דרך אחרת הוא לא יכול להגיע לשם. זה מעלת בעלי תשובה שנוטה לצדיקים. כן? לא חוכמה גורמת לכעס, הכעס גורם לחוכמה. כי ברוב חוכמה רוב כעס, רוב החוכמה מתגלה באמצעות הכעס.
זה הפוך. ההבנה היא... מה? וזה החידוש. שדווקא בעקבות זה שעם ישראל חטאו, דווקא בעקבות זה התגלה להם תעלומות חוכמה. כתוב שהלוחות הראשונות זה דרגת החוכמה, הלוחות האחרונות זה תעלומות חוכמה. שבכלל לא היה אפשר להגיע לזה בדרך החוכמה הרגילה. זה כעס שהתוצאה שלו היא התרוממות עצומה, ממילא הוא נהיה חיובי, כן? לא, הכעס שהקדוש ברוך הוא כעס עליהם זה על חטא העגל. בוודאי, בוודאי. הכעס שהשם כעס עליהם, הכעס שברגע שהתחילו לעשות תשובה הם כעסו על עצמם. זה כעס חיובי כבר, לא? שהם כועסים על עצמם. נכון, ככה זה מתחיל, גם כל דבר של הקדוש ברוך הוא גם חיובי. זה שהשם כועס זה גם חיובי, זה הקדוש ברוך הוא. נכון, גם זה שהם כועסים על עצמם זה גם בגלל דבר שלילי. אבל מה עושה לעניין כאן? שפתאום אנחנו שמים לב שבאמת חטא העגל ושבירת הלוחות זה חלק מפרשת כי תישא. זה מעלית, זה לא ירידה. זה על פניו ירידה הכי גדולה. אבל זה רק בחיצוניות, זה רק לרגע, זה רק באופן זמני. יש פסוק שאומר ברגע קטון עזבתיך. בפנימיות זה העלייה הכי גדולה שאין כדוגמתה. ממילא מתי השם מתגלה למשה רבינו? מתי השם מראה לו את עצמו? אז כתוב זה היה בי"ט תמוז. י"ז תמוז עם ישראל עשו חטא העגל, י"ח תמוז משה רבינו טיפל בהם מה שנקרא, עם כל מי שזוכר את כל הסיפור שהיה שם, ולמחרת הוא עולה להר סיני ומיד השם מראה לו את הגילויים הכי נפלאים. איזה מקום יש לגילויים כאלה נפלאים עם ישראל בתכלית הירידה? כי זה בדיוק העניין, עם ישראל בירידה, אבל זה בעצם בפנימיות העלייה הכי גדולה שיש. בפשט, ודאי, כן, בוודאי, כן, הרמב"ן אומר את זה במפרשים, כן. כן, תלוי איזה כעס. כעס כזה שאתה כועס על עצמך, אני כועס על עצמי, למה חטאתי? זה כעס שמרומם אותי הכי גבוה. עכשיו, ולכן באמת הלוחות האחרונות, שימו לב, הלוחות הראשונות היו, מה היה יותר נעלה, הלוחות הראשונות או הלוחות האחרונות? איך? על פניו היו הרבה יותר נעלות, נכון? אבל שימו לב, הלוחות הראשונות היו שבירות. הלוחות האחרונות הן לא שבירות. אין דבר בעולם שיכול לשבור את הלוחות האחרונות. זה בלתי הפיך. הגילוי האלוקי בלוחות האחרונות הוא כל כך מרומם שהן בלתי שבירות. עד עצם היום הזה הן נמצאות בהר הבית, כך אומרים חז"ל במסכת יומא, תחת קודש הקודשים במטמון שהכין שלמה המלך, שבנה את בית המקדש, ויהושיהו המלך ציווה לגנוז את ארון העדות עם הלוחות ושברי לוחות שמה, והלוחות האחרונות הן בלתי שבירות. זאת אומרת, חטא העגל הוא בעצם יצר מצב של תיקון החטא באופן בלתי הפיך. אם עם ישראל לא היו חוטאים בחטא העגל והייתה גאולה, זו הייתה גאולה עם סכנת חטא תמידית. שתמיד אתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך, אולי פתאום יהיה חטא. נכון, לא חטאנו, אבל אולי זה יקרה. כאשר כבר חטאנו ותיקנו את החטא, אין יותר מציאות של חטא. אין יותר אפשרות שהלוחות יישברו. וזה מראה שהפרשה שלנו, שהיא בפשט כל כך קיצונית וכותבית מן הקצה לקצה, כל כך מטלטלת אותנו, בפנימיות שלה היא פשוט עלייה אחת גדולה ומוחלטת. ולכן היא נקראת כי תישא. מה עם העניין של עבירה גוררת? איך? אמרת שלא יכול להיות בזמן של זה. כן. מה עם הנקודה של עבירה גוררת עבירה זה רק לפני התשובה. אחרי התשובה אין דבר כזה עבירה גוררת עבירה. יש שם תיקון של החטא בפרשה? בוודאי, זה הלוחות האחרונות. השם סלחתי כדבריך. זה מצד הקדוש ברוך הוא, מה מצד העם? איך השם סלח? סתם? משה רבינו מיד למחרת העניש את כל החוטאים, עם ישראל התעורר בתשובה ומשה עלה להתפלל עליהם. השם רצה להשמיד אותם, משה הצליח לבטל את הגזרה הזו. ואחר כך היה חודש אלול, פעם השלישית, 40 יום של תשובה עד יום הכיפורים, ואז השם סלחתי כדבריך. כפשוטו. איך? לא שמישהו ניסה לשבור אותם. בואו נשים לב לדבר פשוט. מאז, חטא העגל היה חטא גורף, רחמנא ליצלן. אבל מאז חטא העגל, אין מצב כזה יותר של חטא גורף. עדיין יהודים יכולים לחטוא. יכולים קבוצת יהודים חלילה לחטוא. אבל אין דבר כזה שכל עם ישראל יחטא להשם. בכל דור ודור יש את אלו שנאמנים להשם ולתורתו. כי המציאות הזו של חטא העגל לא יכולה לחזור על עצמה. זה כבר מאחורינו. ולאט לאט אנחנו מתקנים את החטא כולו באופן כזה שאף אחד כבר לא יהיה שייך לחטא, שזה הגאולה השלמה. וממילא אין מציאות שהם יישברו. לא גשמי,
מסיבה רוחנית כמובן, כן? בגשמיות הן לא שבורות, למרות שהיה חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, הם שם. הדבר היחיד שלא נשבר ולא נחרב ולא קרה בו שום שינוי זה הלוחות. חוץ מהשינוי שהם נגנזו, וקודם הם היו בגילוי, כן? אבל המציאות שלהם היא בתכלית השלמות. ובמקומם הם גם בתכלית הגילוי. הן גנוזות כלפינו, אבל במקומם עצמו הם בתכלית השלמות והגילוי. זה רק קיצוניות נשברה, כך אפשר להבין? לא, הלוחות הראשונות נשברו בפועל. למה? כי הלוחות הראשונות באמת היו מעשה אלוקים. הם לא חדרו במציאות. הלוחות השניות היו פסול לך, הם מעשה ידי משה. זה הקדושה שמתאחדת עם משה רבינו, מתאחדת עם המציאות. ולכן זה בלתי נשבר. עכשיו אם כן לענייננו, אנחנו מבינים שהפרשה הזו היא באמת הפרשה שמספרת את כל הסיפור כולו. את הראש, את התוך ואת הסוף, שזה הגאולה השלמה. שזה מתבטא בכך שמה קורה בסוף כאשר ניתנים לוחות האחרונות? קרן אור פני משה. עכשיו שקרן אור פני משה, הפלא כמו שאמרנו קודם, שכשמשה מדבר עם עם ישראל, אין בעיה, כולם יכולים לחזות בקרני העוד שלו ולא ניזוקים מזה. אבל ברגע שהוא מסיים לדבר איתם, הם צריכים לצאת לשטח, אז פתאום הוא צריך לשים על פניו מסווה. מה בעצם הרבי בא לרמז לנו? שיש שלב שהרבי מדבר איתנו, ואין לנו בעיה לראות אותו וקרן אור פניו, אבל אחר כך צריך תכלס לצאת לשטח, לתקן את העולם, לעורר את העולם לגאולה, לבשר לכל העולם את בשורת הגאולה. בשלב הזה שאנחנו צריכים לצאת לדרך, אז הוא שם על פניו מסווה. אבל זה לא בגלל שהוא לא ישנו, וזה לא בגלל שאין לו אור פניו, להפך. יש לו כזה אור גדול שהוא צריך להסתיר אותו במסווה. אבל מה התכלית? זה רק שלב הבית. הבית הוא חלק מהגימל. הגימל זה שכל אחד יגלה בעצמו את קרני ההוד. הרבי אומר, קרני ההוד זה הכתר, זה העוצמות נפש שהם בלי גבול. למה הקרניים יוצאים מהפנים? כי כאילו הם לא יכולים, אי אפשר להכניס אותם, אי אפשר לקמת אותם למילים, אי אפשר לקמת אותם למציאות. זה משהו כזה שהוא פורץ, הוא מתפרץ באופן שהוא פרצת, כמו השנה הזאת שישנת הוא פרצת, שאין לו משהו שיכיל אותו. זה כתר, זה דרגת הכתר, בלי גבול. וזה מה שמתגלה אצל כל יהודי. דווקא בזה שכל יהודי יוצא לעולם, ויודע שיש לו את הכוח של משה רבינו, כי לכל אחד יש בחינת משה בתוכו. אז מצד הבחינה הפנימית של משה רבינו, כל אחד זוכה לקרני ההוד. כמובן שזה בא כשהוא מתקשר בנפשו עם משה רבינו שבדור, שלא יש את קרני ההוד בגילוי. ובאמצעות ההתקשרות הזו אנחנו זוכים גם כן להמשיך את קרני ההוד בתוכנו. באופן מעשי הרבי אומר, כל אחד ישים לב, שבכל יום ויום יש לנו את שלושת השלבים, א', ב' וג'. קמים בבוקר, הרגע הראשון של היום זה מודה אני לפניך. זה החיבור הפשוט של יהודים הקדוש ברוך הוא. בלי שום חשבונות. ומיד משם הוא ממשיך לברכות השחר ולתפילה וללימוד היומי של הבוקר, שכל הקטע הזה זה הקטע של הקדושה של האלף, זה כמו הלוחות הראשונות. אחר כך הוא יוצא לעולם, משא ומתן, עבודה, כמובן באמונה, על פי התורה, אבל זה להתעסק ולהתמודד עם כל קשיי החיים, וזה לוקח את כל היום. זה הבית, ושם יכולים להיות חלילה מצבים של חטא ושבירה. אבל אין כוונה חלילה שאדם ייפול. כל הכוונה היא שהוא בסוף היום עושה חשבון, ומה החשבון שלו? שכל מה שהוא עשה במשך היום, הכל היה בשביל לגלות את השם במציאות, לא להשאיר את הקדוש ברוך הוא בבית המדרש, אלא להביא את האמת האלוקית לתוך המציאות, כל אחד עם העניינים שלו והמחוזות שבהם הוא נמצא במהלך היום. שזה בעצם העניין של הגאולה, להביא את האור האלוקי, להשכין את השם יתברך בעולם, בתחתונים, לא רק במציאות של הקדושה. אבל יש מקומות שאי אפשר להביא אותם. אין מקומות שאי אפשר להביא אותם. כי בכל מקום השם מתגלה. יש מקומות שלך אסור להביא אותם. אבל השם כבר יגלגל שמישהו כבר יהיה שם בשביל להביא אותם. הוא יהיה שם בשוגג, אחר כך הוא יעשה תשובה והוא יביא גם את זה לשם. שזה נקרא שלושת הקליפות הטמעות, שאסור להתעסק איתם. אבל יש כאלה שנמצאים שם. וזה קשור למה שהיה לנו השבוע בשושן פורים. זה בעצם החג היחיד של עם ישראל שנקרא על שם דבר טמא, על שם עיר הבירה של פרס. אחשוורוש, המן הרשע, כל הקליפה הזו, כן? היום איראן. ועל שם זה יש לנו את החג שושן פורים. היה לנו שושן פורים קטן, יהיה לנו חודש הבא שושן פורים גדול. זה הקטן גדול יהיה.
מה זה שחג יהודי נקרא על שם שושן? זה הבירור והזיכוך של הקליפות הטמאות ממש. ולכן אומרים שמה חייב אדם לשתות בפורים עד כמה? עד שלא יבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. למה? כי הוא מגלה את הפנימיות של ארור המן. הוא מגלה שכל המציאות של המן ושל ארור המן, הכל זה לרומם את היהודי לתכלית המעלה והקדושה. ולכן באמת, איך מסתיים השולחן ערוך בקשר עם פורים קטן, שזה היה לנו השבוע, הוא מסתיים כמו שהוא מתחיל. הוא מתחיל שיביתי השם לנגדי תמיד, והוא מסתיים טוב לב משתה תמיד. אתה מתחיל את היום עם התכווננות מוחלטת לקדוש ברוך הוא. שיביתי השם לנגדי תמיד. אתה יוצא לדרך במשך היום, אתה צריך כל הזמן להזכיר לעצמך, כי המציאות משכיחה ממך, אתה שיביתי השם לנגדי תמיד. אתה גומר את היום טוב למשתה תמיד. אתה נמצא בכזו שמחה, שלא לדבר על מי שבסוף היום נמצא בהתוועדות חסידית, כן? אז הוא יודע שבעצם זה הגאולה. שעכשיו אני יכול להרגיש את השמחה התמידית שאיפה שלא הסתובבתי וכמה שלא נפלתי, והיה רוב כעס, אבל רוב כעס מביא רוב חוכמה. וכל העלייה הגדולה נעשית דווקא על ידי הירידה. אז בעזרת השם נאמר לחיים, שאחרי שאנחנו נמצאים בכזו ירידה גדולה, הגיע הזמן לעלייה הכי גדולה, לגאולה האמיתית והשלמה, שנזכה לראות את הרבי בהתגלות תקף ומיד. חיים. הוא הרבי, הוא המשיח. הוא. אבל משה רבנו גל הראשון הוא יגאל אותנו. נכון? גם אתה צודק. שאלה, כתוב שקדוש ברוך הוא גילה למשה רבנו סדר כל ההשתלשלות עד היום האחרון. עד היום